אחראי על גל הטרור האחרון. זה לא דגי רקק שרצים בשטח. הפקודות כולם יוצאות מעזה. אותה מפקדה שאמונה על כל הטרור ביהודה ושומרון יושבת בעזה. ראשי חמאס לוקחים אחריות בגלוי. אז מה אתה עושה? צריך לחזור לסיכולים ממוקדים ראשי חמאס ברצועת עזה, בלי שאתה פוגע באלו שיוזמים טרור, אלו מחוללי טרור, מממנים טרור, שוטפים מוח בכל המנהלים פה הסתה פרועה ברשתות חברתיות. כשנתניהו מעניק להם חסינות, הם יודעים ששום דבר לא יקרה להם, לא לסלאח חרורי שיושב בביירות ולא לאותה מפקדה שיושבת בעזה. הם קיבלו מנתניהו חסינות, על זה אני התפטרתי מממשלה. אותה מדיניות ההסדרה, כשהוא בניגוד לדעתי העביר בקבינט החלטה על מדיניות הסדרה, העביר להם במזומן $10 מיליון במזומן, והחליט על החסינות לראשי חמאס, אני קמתי והתפטרתי.